באולפנת בני עקיבא אלקנה אנחנו מקבלים בשמחה רבה את כל בנות האזור. בנוסף לבנות האזור מתקבלות גם בנות בכיתה ט' במסגרת פנימייתית. היצירה הזאת של הביחד, של בנות שבאות מצד אחד מכל רחבי הארץ עם כל בנות האזור, מביאה למקום עם הרבה שמחה, ומשתדלים באמת לפעול ביחד עם כל אחת מהבנות, לקדם אותה בצורה הטובה ביותר, גם בצד הלימודי וגם בצד האישיותי. התלמידות משתלבות בתוך בית הספר בכיתות רגילות, מובן שגם בפנימיה עושות את השיעורי בית ביחד, בית ספר ערב שתורם לבנות להתקדם בתחום הלימודי והתחום האישי. יש לנו המון פעילויות חברתיות שמגבשות אותנו, ויש לנו גם פרויקט מנהיגות. זה גורם לנו להתגבש, להיות עצמאיות יותר. בפעולות אנחנו מקנות לבנות ערכים ויכולות חברתיות, אם זה בגרות, אם זה עצמאות, אם זה ראייה נכונה של החיים. בסך הכל הן בנות נורא נהנות פה, גם בפעולות, גם ביום יום. כיף. את מוסיפה לך משפחה חדשה, כאילו החברות שיש פה זה לא כמו חברות רגילות שאת הולכת איתן כל יום לבית ספר ומסיימת איתן. את עושה איתן הכל, את מרגישה כאילו שהן כבר נהיות חלק ממך. גם בשעות הערב עומד לרשותם כמובן כל הצוות הרחב והמקצועי של הפנימיה כדי לעזור להם בכל תחום, הלימודי וגם החברתי. הבנות שומעות הרצאות, ימי עיון, יוצאות לסמינריונים, שבתות, סיורים, טיולים, ועוד אין סוף של אירועים, מסיבות בחגים ובאירועים שונים, ערבי כיתה. כל הדברים האלה ביחד יוצרים מכלול של אירועים ופעילויות שגורמים לבנות להיות שותפות לחיים משותפים כאן באולפנה, באווירה של שמחה ונחת, וברוך השם גם מתוך עמל של למידה. יש לנו מגמות שעוסקות בלימודי ארץ ישראל, מדעי החברה, ביולוגיה, עיצוב גרפי, ביוטכנולוגיה, ומספר בנות אף משתתפות בלימודי הפיזיקה במסגרת התיכון הווירטואלי. כשגולת הכותרת זה באמת חינוך לתורה, מצוות, עבודת השם, והדרך היא דרך כל מקצוע, בין אם זה בשיעורי חינוך, בשיעורי משפחה, בשיעורי מחשבת ישראל, בשיעורי מתמטיקה. בעיניי כל שיעור הוא בסיס לעיקר, שהעיקר באמת חינוך לערכים, עבודת השם זה העיקר, אבל אידיאליסטיות, עשייה, אכפתיות מעם ישראל, נתינה, יש כאן בנות שנותנות בלי סוף בהתנדבויות. אחד הדברים שלמדתי מהאולפנה זה היה קשר אישי שיש לתלמידות עם המורות. וזה משהו שלקחתי איתי להמשך החיים שלי, לתפקיד שמילאתי בשירות לאומי. אז מאוד מימשתי את זה הלכה למעשה, איך מתייחסים באופן אישי לאנשים שאתה עובד איתם. דבר נוסף שלקחתי איתי זה באמת החינוך למצוינות שיש כאן, לעשות כל דבר הכי טוב שאתה יכול, בין אם זה בלימודים, בין אם זה בתחום החברתי. וזה משהו שלקחתי איתי לחיים, בעזרת השם שאני אלמד רפואה, אני בטוחה שזה משהו שספגתי אותו פה. אני אוהבת את האולפנה בגלל האווירה הטובה שיש פה. בגלל המחנכת המושלמת שלנו. בגלל ההוואי החברתי. בגלל התמיכה בלימודים. אני אוהבת את האולפנה בגלל היחס האישי בין המורות לתלמידות. ממש כמו משפחה. אני אוהבת את האולפנה בגלל שיש עם מי לדבר. הבנות הן בשבילי הן ממש כמו בנותיי. לא שאני רוצה לגזול לאימהות שלהן את התפקיד, אני לא ממלאת מקום של אימא, אבל אני באמת מבחינת האהבה שלי והרצון שלי להיות חלק מהחיים שלהם ולהיות איתם, להיות שותפה איתם, אז כמו בנות. ובעזרת הצוות המקצועי והאיכותי שלנו, ובאמת המסור, מצליחים להגיע לכל בת ולהביא אותה למקסימום שהיא יכולה. ובמצטבר באמת הבנות מוציאות תעודות יפות, איכותיות. ועכשיו אני רוצה בהקשר הזה לציין גם כן מספר בנות חלוצות שניגשו ועלו לשלב השני בחידון אולימפיאדה למתמטיקה. אני באמת ממליצה לכל בת שחושבת מה לעשות בגילאים האלה, ללכת לפנימייה, כי פנימייה זה דבר שבונה אותך לחיים, זה דבר כיף, זה חווייתי.
כשבת אולפנה מסיימת את לימודיה, אנחנו לא מסיימים את הקשר איתה. אנחנו משתדלים לשמור על קשר איתה גם במהלך שירותה וגם בהמשך, כשהיא בונה בית בישראל. אנחנו שמחים לראות את בנותינו ממשיכות בשירות בתחומים שונים, בתרומה לעם ולמדינה, וברוך השם אנחנו שומעים גם דברים מאוד טובים עליהם, וכמובן שאנחנו עוקבים אחריהם בעין מלווה, דואגת ואוהבת לטווח ארוך, בתקווה שכל אחד גם בעזרת השם תבנה בית נאמן בישראל, בשמחה ונחת ובשלום.